אני מתכבד להזמין את הישראלי השני בחלל, איתן סטיבה. תודה רבה. כבוד נשיא המדינה רובי ריבלין, שר המדע והטכנולוגיה יזהר שי, משפחה וחברים יקרים, אני מקבל על עצמי את השליחות שלך, כבוד הנשיא. בעוד שנה תהיה לנו הזדמנות להשתתף במסע לתחנת החלל הבינלאומית. מסע מרתק אל טכנולוגיה, מדע, חינוך ורוח אדם. כבר עכשיו אנחנו מרגישים את התלהבות הקהילה המדעית, המדריכים והילדים, מהצוהר שנפתח להם לקחת חלק במשימה. כילד בלילות חשוכים, ישבתי, הבטתי למעלה לכוכבים, וחיכיתי בסבלנות לראות כוכב נופל. מה יש שם מעבר למה שרואות העיניים? כטייס נחשפתי לממד האווירי, למהירויות הגבוהות, לתמרון בין עננים, לכוחות הג'י, לנקודת המבט השונה על היבשה ועל הים. לצאת מהאטמוספירה, לצאת ממש. לאפשרות הזו נחשפתי כשאילן לקח אותי לבקר במרכז האימונים של נאסא ביוסטון. 10 שנים קודם לכן, אילן פיקד על טייסת 117 שבה טסתי יותר מ-30 שנה. בינואר 2003, עם המשפחה והחברים, ספגנו את העוצמה, את החום, את המראה, עוצר הנשימה של שיגור מעבורת החלל קולומביה למשימתה האחרונה. איזה עומק וכמה אומץ ומשאבים נדרשים לאדם כדי להשתחרר מהכדור המכיל אותנו, מכוח הכבידה התמים, פשוט לרחף. תחנת החלל הבינלאומית היא אחד ממוקדי שיתוף הפעולה הגדולים בעולם. אסטרונאוטים ממדינות שונות חיים, עובדים ולומדים יחד. אחווה שכל כך נחוצה לנו, במיוחד בימים מאתגרים אלה של התמודדות עם משבר הקורונה. כבוד הנשיא, לאחר האובדן הכואב של אילן ואסף, הקמנו יחד עם רונה את קרן רמון. ראינו שחקר החלל מגרה את כל החושים, מעורר סקרנות ואפילו מאתגר את הדמיון הפרוע ביותר. תקוותי שמסענו המשותף לחלל יפתח ערוצים חדשים לשיתוף פעולה, לשלום ולאמונה ביכולתנו לשמור על הכוכב היפה שלנו, לטובת הדורות הבאים. תודה רבה לכל המתנדבים והמשתתפים בהכנות למסע הזה. מעומק ליבי תודה לנועה, יפתח וטל, על התמיכה ועל העידוד. אני אוהב אתכם ואני אוהב את משפחתי, על האהבה והאמון שהם נותנים בי. ומזל טוב לאמי היקרה אלמה, שחוגגת היום את יום הולדתה ה-95. בהצלחה לכולנו.